זה לפני 3 שנות בקאמפ נו, כאן בברנבאו עדיין לא החליט ואין לו שום כוונה להחליט אף משחק עד הפרישה. דיארה עכשיו משאיר את הכדור לרמוס, הייתה שם התקלות בין רובן לטורי, הכדור לתוך הרחבה ו1-0! פיפיטה היגואין מעלה את ריאל מדריד ל1-0 דקה 14. ריאל 1 ברסה 0, הפער יורד כרגע לנקודה אחת בלבד. מרקס שהיה גם קשר אחורי הרבה שנים, נותן לו עוד אופציה לשחקן שמנהל את המשחק מאחור במקום פויול, ופויול של השנה הוא לא אותו פויול שקראנו בשנים קודמות, לא שחקן בלתי אוויר, לא שחקן שסוגר שטחים גדולים מאוד. השנה זה השנה שהוא מתחיל לאבד את זה. מסי מקפיץ את זה נהדר, הנה הנרי, הוא יכול להבקיע והוא עושה את זה! תיארי הנרי משווה ל1-1, דקה 18, ברסה מגיבה מהר, 4 דקות בלבד לקח לברסה כדי להשיג את השוויון. שער קלאסי של תיארי הנרי, וגם לתיארי הנרי יש 18 שערים העונה, וגם עכשיו אפשר להגיד סוג של מחדל בהגנה של ריאל מדריד. כן, אבל המחדל בהגנה של ריאל מדריד הוא מהדקה הראשונה. ההגנה של ריאל מדריד מנסה לשחק על נבדל, והניסיון הזה לשחק על נבדל כושל, ואתה יודע מה, אמרנו את זה 3 פעמים, גם תיארנו איך זה יהיה עוד לפני שזה היה, שהנרי יבוא מהצד לשבור את מלכות הנבדל, וזה מה שהוא עושה. אי אפשר להבין למה ההגנה של ריאל עושה את זה. ברסה מומחית בלשבור סוג כזה של הגנה, וריאל קיבלה מספיק אזהרות לפני הגול הזה של תיארי הנרי. גול קלאסי, מסירה קלאסית, טעות קלאסית של ריאל מדריד. המסירה של מסי פשוט מדהימה. אתה רוצה לנצל עכשיו את העובדה שיש לה את השלישייה המדהימה הזאת בהתקפה, את מסי, את הנרי, את התור, עכשיו תיארי הנרי מצליח לעבור שם, את לסן דיארה, עדיין הנרי ממשיך ונדחף שם. יהיה כאן כרטיס צהוב לקנברו, לא ראינו. בוא נראה עכשיו את הכדור החופשי שברסה רוצה לעשות את ה2-1, היא הייתה בפיגור 1-0, 4 דקות לקח לה כדי להשיג את השוויון, והיא רוצה להכות עכשיו בברזל כשהוא חם ולוהט, ויש לה שם הרבה שחקנים בתוך הרחבה. צ'אבי הוא זה שיקח את הכדור, 2-1, קרלס פויול הקפטן. איזה משחק מטורף שיש לנו כאן, 3 שערים בתור פחות מ-20 דקות, אבל זה ההגנות. עם כל הכבוד לשחקנים הנהדרים שיש לנו כאן, ההגנות אשמות בכל 3 השערים. כן, מרקס ופפה הם השחקנים הבולטים במגרש עד עכשיו. ההיעדרות של האחד בצד אחד הובילה לשער, ההיעדרות של השני בצד שני הובילה ל2 שערים. אבל מה תגיד על פויול? שער ראשון של העונה. ותראה את הנחישות, תראה את ההליכה לכדור. כל העצבים על הגול שהוא קיבל מאחורי הגב מהיגואין הלכו לנגיחה המושלמת הזאת. איקר קסי אפילו לא מספיק לזוז, זה נגיחה שיוצאת מהראש בעוצמה של בעיטה של פרד. כשהכדור נעצר ברשת, זה פעם ראשונה שאתה רואה אותו, תראה, אפילו בהילוך איטי אתה לא צריך לראות את הכדור. 2-1 לברסה, 2-1 לפני 6 דקות, ריאל מדריד הוליכה כאן, והאוהדים של ריאל כבר פינטזו על אליפות. עכשיו הפער 7 נקודות, שום דבר. ועכשיו מסי גונב את הכדור, אבל קנברו מקדים שם את תיארי הנרי. איפה מרסלו? ריאל מדריד בונה את כל הדחיפות שלה על רובן, הכדורים הולכים כל הזמן ימינה, הם גם רוצים להחזיק את הכדור רחוק מהצד. תראה את הטעות הזאת, עכשיו הוא יבקיע, 3-1 ברצלונה. הוא החמיץ פעמיים, אבל לא בפעם השלישית. לאו מסי, 3-1 לברצלונה. ריאל מדריד סופגת 3 שערים ב-35 דקות, 22 שערי ליגה, 35 שערים בעונה אחת שעדיין לא הסתיימה. ריאל מדריד לא עומדת מול הלחץ של ברסה, עיבודי כדורים שלא מתאימים לריאל מדריד של התקופה האחרונה. לא, תשמע, מה שדיארה עושה פה זה הפקרות. אתה לא משחק עם הגב למגרש, אתה לא מנסה להסתובב על צ'אבי. צ'אבי עושה כאן פשוט מהלך כדורגל גדול, אחד מאלפים שראינו השנה מצ'אבי. הוא עומד על דיארה, כשדיארה מנסה להסתובב, שהוא לוקח לו את הכדור ונותן למסי לגול בטוח. זה גול של הסנה דיארה, אשם בו ב100%, אבל ברצלונה, כמה פעמים השנה ברצלונה כבשה רביעייה במחצית ראשונה? תראה איזה מלחמה בין מסי לראול. מסי דוחף את השופט? כן, כי השופט עצר אותו בזמן הכדרור, והשופט החליט להתעלם. למרות שאתה יודע, מוליאנו מיינקו גם היה יכול להוציא פה אדום ולגנוב את ההצגה. אם זה היה מרקוס מרקו היה מוציא אדום. וזה נכנס! 3-2, סרחיו רמוס, האם זה היה הוא?
מרסלו רץ שם, אבל ולדס יוצא מצוין ולוקח את זה. איזה קצב מטורף, איך זה ישפיע על השחקנים של ברצלונה עד יום רביעי. אני מניח שאין להם את הזמן להתאושש. אין שם נבדל, וזה 4-2 לברצלונה, 4-2 לברצלונה. טיטי אנרי מבקיע את השני שלו בברנבאו. אמרנו משחק משוגע, משחק מטורף, המשחק הטוב ביותר של תיארי אנרי מאז שהוא הגיע לברצלונה. by far. פשוט תיארי אנרי, אתה יודע, כל מי שאוהב את השחקן הזה, כל מי שהתגעגע לכוכב העצום של הארסנל, כל מי שרצה לראות את המעבר שלו משחקן שרוב המשחק שלו על אתלטיות לשחקן עם הדברים האלה, איזה תיארי אנרי. ולמה אחרי כל גול ריאל מדריד מזיזת קו ההגנה שלה עוד 10 מטר לכיוון מרכז המגרש? כמה גולים אתה צריכים לקבל עד שהם יבינו? צ'אבי עם בישול מושלם, צ'אבי עם עוד בישול מושלם, כמה פעמים כבר אמרנו את זה העונה. ואתה יודע, יש, תמיד יהיה את הוויכוח. דרך אגב, לא היה נבדל. לא, ודאי שלא. תמיד יהיה את הוויכוח מי, מה, הכי חשוב, צ'אבי, בלעדיו, כאילו, אתה יודע, כאילו המכונה עברה מסילון לקיטור, ומרסלו, הראשון שמשלם את המחיר. איזה משחק של תיארי אנרי. אונטלר נכנס במקומו של מרסלו, תשמע, חואן רמוס. האמת שזה יכול להיות גם אדום. זו כניסה קשה ביותר. היה עוד הזדמנות לראות הפנדל שהיה. כלומר, יש כאן שתי החלטות שמקפחות את ברצלונה, גם הפנדל שהגיע כאן וגם האדום שהגיע לרפאל ואן דר ואר. אבל 4-2, אז אתה יודע. א' 4-2, אתה יודע, שנית, אני חושב שזה היה שיעור טוב לאיניאסטה, שאיבת לשער, שלא יחפש כל הזמן לבשל, שאיבת לשער, יכול לתת גולים, זה לא בושה. זה המשפט הנפלא של בריין קלף, תכף נגבר אותו. בואו נראה את צ'אבי, עושה את הסיבוב, וזה יכול להיות העוד אחד של מסי! 5-2 ברצלונה! חמישייה של ברסה בסנטיאגו ברנבאו. מי היה מאמין? אפילו יוהאן קרויף לא האמין. הצגה ששמה סימן קריאה מאחורי הדברים שחשבנו, שקיווינו, שלא העזנו לקוות לגבי הקבוצה הזאת. אחת הקבוצות היפות ביותר בהיסטוריה של המשחק המודרני. 5-2 בסנטיאגו ברנבאו. חמישייה שישית העונה לברצלונה. אבל איפה? ונגד מי? ובאיזה משחק? וברצלונה, קבוצה שנתנה חמישייה בשמינית גמר ליגת האלופות, נותנת חמישייה לריאל בברנבאו, מה שלא ראינו 34 שנה. פרנקו עוד היה בחיים, בקושי אומנם, אבל עוד היה בחיים בפעם האחרונה שברצלונה כבשה חמישייה במדריד. זה לא נאמר עד הסוף. אני נורא מקווה שנקבל תמונה של יוהאן קרויף ביציע, כי השושלת שהתחילה ב-1971 באייקס של קרויף ורנוס מיכלס, 4-3-3, הנעת הכדור על הרצפה, הכדורגל הטוטלי, השחקנים שכל אחד יכול לעשות כל דבר, זה מה שאנחנו רואים היום. מודי הזכיר בפתיחת הדברים את הולנד של 1974, זה הולנד של 1974 עם עדכון לשנות ה-2000. עכשיו זהו ג'רארד פיקה, ברסה רוצה את השער השישי, והשער השישי אולי יהיה של סמואל אתו, שעדיין לא הבקיע היום. סמואל אתו ברחבה, הוא מעדים את המסירה, אוי זה הקרוב, עדיין זה לא נגמר, כן! ג'רארד פיקה, 6-2 לברצלונה! 6-2! עוד פעם אני אגיד את זה, 6-2! ואני אגיד את זה פעם שלישית, 6-2! ג'רארד פיקה עם השער השישי לזכותה של ברצלונה. הקהל של ריאל לא יכול לראות את זה יותר, הם פשוט הולכים הביתה בכמויות, באלפים, הם לא מסוגלים לראות את זה. השפלה איומה ונוראה, וסמואל אתו אמנם לא מבקיע במשחק הזה, מי יודע, אולי מבקיע את השביעי, כן, אבל הוא מבשל כאן את השער הזה לבלם המדהים הזה שמול העיניים שלנו צמח במשך החודשים האחרונים לאחד הטובים בעולם. הוא הבקיע בברנבאו ב-29 במרץ במדי נבחרת ספרד, במשחק הראשון שלו בנבחרת מול טורקיה, במדי הנבחרת הטובה בעולם, הנבחרת שמשחקת בסגנון של ברצלונה. 6-2, 100 שערי ליגה לברצלונה ברגע הזה, שנשארו 4 משחקים עד סוף העונה. במשחק היה נחמד שביום כזה שהתחיל,
שנגמרת שושלת של אייקס, יש נגיעה של מישהו שגם בא מהאייקס הזאת. זהו, מסתיים המשחק. אונדיאנו מיינקו לא מוסיף אפילו לא שנייה למשחק ההיסטורי הזה. 6-2, תוצאה